השם היום נלמד על רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, אמן בעזרת השם, שבעזרת השם נזכה בל"ג בעומר הזה לכל השפע וכל הברכות מרבי שמעון בר יוחאי. נמצאים בערב ל"ג בעומר, ביום ההילולה של התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, שבו כל עם ישראל חוגגים סביב למדורות, כל עם ישראל מדליקים מדורה גדולה ורוקדים ושרים, בר יוחאי נמשכת אשריך, שמן ששון מחדריך. מה זכר רבי שמעון בר יוחאי שביום פטירתו כל עם ישראל עושים מדורה? רבי מאיר בעל הנס היה גאון והיה תנא אלוקי קדוש. רבי מאיר בעל הנס, שהיה אחד מהתלמידים שנשארו לרבי עקיבא אחרי שנפטרו לו 24,000, והיו תנאים וקדושי עליון, דווקא רבי שמעון בר יוחאי זכה שכל עם ישראל בכל התפוצות ובכל העולם יושבים וחוגגים את ל"ג בעומר. באמצע ספירת העומר עושים מדורות, שרים שירים, לא אומרים תחנון ביום הזה. למה? מה השמחה הגדולה שכל כך ביום הזה? מהם הסגולות שאנחנו יכולים לקחת איתנו ביום הזה? השפע הגדול, כל הדברים שאנחנו יכולים לזכות מרבי שמעון בר יוחאי. אז כמו שידוע לכולם, שבספירת העומר מתו תלמידי רבי עקיבא. 24,000 תלמידי רבי עקיבא, כמו שאומרת הגמרא ביבמות ס"ב עמוד ב', מתו מפסח עד עצרת, שפסקו מלמות, כך כתוב בחז"ל, ביום ל"ג בעומר, 33 יום, 24,000 תחלק ל-33 יום, 700-720, מתו כל יום. לכן אנחנו לא מתגלחים, לא מסתפרים, לא שומעים מוזיקה, לא נושאים נשים, לא עושים שום שמחה בימים האלו, ימי אבל על תלמידי רבי עקיבא. וביום הזה של ל"ג בעומר, פסקו מלמות. לכן, זה אחד הסיבות שאנחנו ביום ל"ג בעומר לפי אשכנזים יכולים כבר להסתפר, אנחנו נוהגים קלה מדלית בעומר, כי עדיין ביום שישי, אבל ביום הזה הם פסקו מלמות. לכן אנחנו חוגגים, עושים חגיגה גדולה ביום הזה, לכאן רמזו אחד הסיבות שמדליקים מדורה. ראיתי באחד הספרים שכתב, הרי כל צדיק שנפטר, מדליקים נר לעילוי נשמתו. אבל 24,000 תלמידים, כמה נרות אתה יכול להדליק? אז אתה עושה כבר מדורה, כבר לכולם ביחד, ביום ל"ג בעומר. אבל הסיבה היא אמיתית, אפילו שיש מחלוקת, האם זה יום פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי. האם זה יום פטירתו, יש כאלה מוכיחים שזה לא יום פטירתו, שמה שאנחנו מדליקים מדורה, זה לא בגלל שזה יום פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, הרבה פוסקים שכתבו שזה כן יום פטירתו. בכל אופן, למה באמת אנחנו מדליקים מדורה? מה אנחנו מצאנו במדורה? לא יכולנו לעשות איזה משהו אחר? חוגגים אלולה, מדליקים מדורה גדולה, אומרים את האנשים, זורקים תפוחי אדמה, כל מיני דברים, וכמו שתיקח נר, לא נשמע את רבי בירי מיינס, תשים עליו איזה מרשמלו עכשיו תאכל. תעשה מדורה קטנה בנפרד, שים איזה מרשמלו, תפוח אדמה. אבל בכל אופן, למה אנחנו מדליקים נר, מדורה כל כך גדולה? זה באמת כתוב בספרים, שרבי עקיבא, איכשהו גדל, הרי רבי עקיבא היה תנא, שהוא היה עם הארץ בתחילתו, עד גיל 40 לא ידע קרוא וכתוב, בגיל 40 נכנס לכיתה א', התחיל ללמוד תורה, התחתן עם הבת של כלבא סבוע, רחל, שהייתה צדיקת צנועה, ראתה אותו צנוע ומעלה. והיא בחרה בו להיות לחתן, ואביה הדיר אותה מנכסיה. כלבא סבוע היה אחד מעשירי העולם, כל מי שהיה נכנס לביתו כמו כלב, יוצא שבע. והוא אמר לי, אם את מתחתנת עם הבן אדם הזה, את לא תראה ממני שקל. היא לא אכפת לה, התחתנה איתו, שלחה אותו ללמוד תורה, 12 שנה, בא לבית, והוא שמע אותה אומרת, הלוואי והיה הולך לעוד 12 שנה, הלך ל-24 שנים. עד שהיו לו 24,000 תלמידים, וגדל והתעלה, עד שהיה דורש כל קוצו של יוד, תילי תילים של הלכות, שהגמרא אומרת במנחות כ"ט עמוד ב', שמשה רבנו, שעלה למרום, הקדוש ברוך הוא הראה לו דור דור ודורשיו, את כל הדורות. ראה את רבי עקיבא, אמר לו, מה הוא עכשיו מוסר בישיבה שם? מה השאלה שהוא מוסר? לא הבין מה השיעור. חלשה דעתו של משה רבנו. אמר, למה אתה נותן את התורה לידי? תיתן תורה לרבי עקיבא.
עד שבסוף אמר רבי עקיבא זה הלכה למשה מסיני. עכשיו אני אומר אתכם, זה אז התיישבה דעתו של משה רבנו. עד כדי כך תראו מה הוא התעלה בזכות התורה. איך הוא הגיע לדרגה כזאת? מספר המדרש שראה רבי עקיבא יום אחד היה, הלך לנהר, לנחל, וראה את מים מטפטפים בתוך האבנים. כן, אבנים שחקו המים. עוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה. אמר, בוא נה, אחרי תקופה, ראה פתאום נהיה חור באבן. מה איך זה יכול להיות? נהיה חור באבן, המים יכולים לעשות חור באבן? כל שכן התורה שהיא משולה למים, או כל צמא לחול המים, יכול לעשות גם כן השפעה אצלי. מה התחדש ברבי עקיבא? מה רבי עקיבא למד? מה, אתה לא יודע? חוק פיזיקה, חוק טבע. תיקח כל דבר, תשים אותו, יהיה חור. מה, אתה הראשון שראית את זה? זה מה שגרם לו להתפעל, לחזור בתשובה וללמוד תורה כל חייו ולהעמיד תלמידים, להגיע לדרגות כאלו. כל בן אדם יודע את זה. אלא הוא ראה שהטיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, פתאום אחרי 3-4 חודשים אתה רואה שנהיה חור באבן. מאיפה זה התחיל? מהטיפה האחרונה? כל יום ויום, אנחנו אפילו שלא רואים את זה, כל יום ויום זה נהיה עוד קצת ועוד קצת, עד שביום האחרון, בום, הכל נהיה חור. אדם יושב ולומד תורה, אדם בא לשיעור, עוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיחה ועוד דרשה. אוי הרב, כבר המסת עלינו, עוד שיעור היום ועוד שיעור מחר ועוד דרשה עכשיו בבוקר ועוד דרשה בערב. נו, לא מזיז לי, אני שנה, שנתיים, לא מזיז. אין, אני אותו דבר, עושה אותו דבר, אוכל אותו דבר, רואה אותו דבר, הכל אותו דבר. אדם לא יודע שהתורה משולה למים. כל טיפה וטיפה שנכנסת היא משפיעה. כל דבר ודבר שנכנס לאדם זה משפיע עליו. אתה לא, כמו שאתה לא רואה, גם אם אתה לא שומע ולא מבין, זה מחדיר לנשמה שלך. פתאום אתה מתנוצץ. אנחנו אומרים, והיו הדברים האלה שהיו נוכחים אצלך היום על לבביך. מה זה על לבביך? התורה תהיה על הלב? אשרי האיש אשר עשים על ליבו. מה זה על ליבו? אומרים חז"ל, למה על לבביך? תשים על הלב, תשים כעמיס, תעמיס. יום אחד ייפתח הלב, הכל ייכנס בפנים. פתאום בן אדם נדלק לו הניצוץ בפנים, הניצוץ האלוקי שבפנים, פתאום הוא מתגלה ופתאום הכל נכנס לו ואז הוא מתחיל להתחזק. בוא נראה איך הוא פתאום מתוך חודשיים מתחזק, שלום זמן, עושה הכל, תשמע, אני כבר שומע שנים, פתאום נכנס לו איזה בוער לו הנשמה בפנים. רבי עקיבא ראה שכל יום, אם אני לומד עוד יום ועוד יום ועוד דף ועוד דף ועוד משנה ועוד משהו, ואז זה ישפיע עליי. ואז הוא ככה התחיל ללמוד שנה ועוד שנה, 24 שנים, עד שנהיה לו 24,000 תלמידים. מה קרה פתאום? פתאום, אחרי שהוא הקים ישיבה הכי גדולה בעולם, 24,000 תלמידים, פעם הישיבה הכי גדולה, 10,000 תלמידים, ליקוד או במיר בארץ, 24,000 תלמידים, פתאום מתו לו אחד אחרי השני, שבר, אתה יודע מה זה הלוויה? הלוויה של אחד הצדיקים הגדולים, הלוויה של מרן הרב עובדיה, כמעט מיליון איש. תראו לכם כמה הלוויות היו שם, ויש צדיקים 100,000, 200,000, 300,000. תבואו לבן אדם, לפעמים יש לו 50 או 100 איש כבר מתלהבים. תארו לכם 700 הלוויות ביום, לאיפה אתה הולך? מי יכול ללכת לכאלה הלוויות? ועוד הלוויה, ועוד הלוויה, אי אפשר לתאר בכלל. מה בן אדם אחרי היה עושה? מה, זה מה שמגיע לי? אחרי שאני ניסיתי, אחרי שאני עמלתי והגעתי והתחזקתי וניסרתי תורה ברבים והפצתי תורה בעם ישראל, בסוף תפסו את רבי עקיבא וסרקו את מסרקות של ברזל. זאת אומרת, מה ברכות סמיכה לפעמוד ב' שהוא היה מקיל קהילות ברבים וגזרו לו ללמוד תורה. תפסו אותו, נענש על זה, אבל הוא לא ויתר. הלך לרבותינו שבדרום, אחרי שהעולם היה שמם לרבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יהודה, רבי טרפון, רבי אלעזר בן שמוע, כל החמישה תלמידים האחרונים שלו שהיו צדיקים, תנאים, קדושי עליון, ואמר להם, תשימו, תנו דעתכם שלא תלכו כמו אלו. למה אלו הלכו שלא נהגו כבוד זה בזה? הסברנו אתמול, מה זה לא נהגו כבוד זה בזה? שכל אחד היה כל כך קדוש וכל כך צדיק, כל אחד האמין בתורה שלו עובר. רצו להפיץ את התורה שלהם, ראו שמישהו אומר דעה הפוכה, לא נכון, אתה לא צודק, אני צודק, אני דרך האמת. ככה היו מזלזלים אחד בשני, לא שמו לב. אז מה אם אתה, זה גם הוא יש לו דעה, 70 פנים לתורה, כל אחד, הרב הזה והרב הזה, זה אומר חייך, זה אומר פתור, זה אומר תעשה ככה, זה אומר, הרב זה אמר לי ככה, זה אמר לי ככה, יש הרבה דעות. מה זה יש הרבה דעות? הרבה אנשים לא מבינים איך שכל כך הרבה מחלוקות, זה במאמר מוסגר, מחלוקות בחז"ל. אם התורה היא אחת, משה רבנו קיבל תורה מסיני, מסרה לו יהושע, שואל לזקנים, זקנים לנביאים, כן? איך? אם משה רבנו קיבל תורה אחת,
זה חייב, זה פטור, הלכות שבת, הלכות תפילין, הלכות ברכות. סתם דרך אגב, כל המחלוקות שיש רק זה רק פרטי הפרטים. בכלליות אין מחלוקות, אין מחלוקת איך לשמור שבת או לא לשמור שבת, להניח תפילין. להניח תפילין, רק בדברים הפרטים, איזה פרשיות, איך לשים את הפרשיות, איזה סוגים. כל מיני פרטי פרטים, אבל איך זה יכול להיות? אתן לכם דוגמה. בן אדם נוסע בכביש, רואה מסעית, מולו 200 מטר. והשני נוסע 50 מטר לפניו, רואה 150 מטר. והשלישי נוסע קילומטר קדימה ורואה את המסעית מאחוריו. כל אחד רואה, שני, כולם נוסעים על אותו כביש, וכל אחד רואה את המסעית ב... עכשיו, זה אומר לך שזה... הוא שואל אותך, איפה המסעית? הוא אומר לך 200 מטר ממני. השני אומר לך 50 מטר ממני, השני אומר לך קילומטר ממני. מי צודק? כולם צודקים. אבל היה מסעית אחת והיו כל... אבל כל אחד ראה את זה בסווית אחרת. אותו דבר, התורה, כל אחד הסתכל עליה בצורה אחרת, כל אחד פירש אותה בצורה אחרת. כולם שקיבלו תורה מסיני, כל אחד לפי דרכתו, היה לו חלק בתורה. זה מאמר המוזכר. רבי עקיבא לימד אותנו לא להתייאש. בן אדם משקיע, בן אדם עומד, בן אדם מתחזק, בן אדם קיבל על עצמו קבלה. אני מהיום אומר ברכה אחת ליום. אני מהיום מניח תפילין כל יום. שבוע, שבועיים, שלום, בום. לא הולך לו, עוד יום, לא הולך, לא הולך. מה, עבדתי חודש, חודשיים? אין, לא הולך לי. כשאני עשיתי לשמור שבת, שמרתי את 3-4 חודשים, הלכתי ברגל, הביתה, בקיץ, זה פתאום, אין, לא הולך. לא להתייאש. בן אדם גם התחיל להתחזק, פתאום התחיל לקבל כל מיני מכות, כל מיני דברים, כל מיני טרגדיות, כל מיני בעיות בפרנסה, שלום בית, ילדים, בבריאות. אומר, בנו של עולם, אני מתחזק, אני בא אליך ואתה נותן לי סתירות, אני מתחזק אליך ואתה... זה מה שלימד אותנו רבי עקיבא. זה, ולכן, אם רבי עקיבא היה מתייאש, חס ושלום לא היה תורה בעם ישראל. תראו לכם שלא היה הולך ללמד. יאללה, סוגר בסטה. עזוב, אני משמע להיות רב. שמע, אני גם ככה לא יכול, גם ככה בלגן ברשויות. אסור ללמד תורה? לא! אני אפיץ תורה. אני ארביץ תורה לעם ישראל. תראו שלימד את רבי שמעון בר יוחאי. ותראה את כל התורה שיש לנו היום, בזכות כל התנאים שנשארו בעולם. לימד אותנו לא להתייאש. ומה לימד אותנו רבי שמעון בר יוחאי? שאלנו למה הוא זכה לכל כך, כמו שאמרנו שאש זה מלשון לא להתייאש. האדם מסתכל על המדורה, ידע, האש עדיין בוערת בקרבי, האש עדיין להבה, אני יכול עדיין להתחזק, אני יכול עדיין להתעורר, לא להרפות ולא חס ושלום לכבות את האש שבקרבנו. זה מה שלומדים מהמדורה. אבל מה זכה רבי שמעון בר יוחאי? רבי שמעון בר יוחאי, למה הוא זכה שאנחנו כל עם ישראל מתאגדים מסביב למדורה? בגלל שהוא זכה להסתכל בפן החיובי שבכל יהודי ויהודי. כמו סיפרנו אתמול שרבי שמעון בר יוחאי גזרו שלא ללמוד תורה, והיה הרבה גזרות באותה תקופה שרבי שמעון בר יוחאי. אמר, מי ילך עכשיו אחד לחכמים? אמר, אחד מהאנשים, אני אלך לקיסר ואני אגיד לו, תשמע, למה אתה גוזר שלא לעבדו בשבת? תן להם שעבדו שיהיו חלשים, ש... תן להם לעשות ברית מילה, עושים ברית מילה, הוא נהיה עוד יותר חלש. תן להם, מה אכפת לך? ככה התחיל בסוף, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני הולך לשם. אני הולך בעצמי לאותו בן, לקיסר, ואני יראה לו, אני אבטל את הגזרה. מספר את הגמרא, מספרים חז"ל שהוא הלך עם בנו, רבי אלעזר ורבי יוסי. ובדרך ראו איזה שד. שד שהיה בדרך, קראו לו דמליון, השד הזה בא, נכנס בבת של הקיסר, מספר המדרש. והיא השתגע, אמר המלך, מה אני אעשה עכשיו? איך אני יוצאת? איך אני זה, צועקת, משתוללת? אתה משוגעת, אמר, מי ירפא אותה? הלך לכל הרופאים, אין אף אחד. נגיד, אמרו לו, יש פה איזה רב שיכול לרפות אותה? רבי שמעון בר יוחאי שמו. נכנס רבי שמעון בר יוחאי, אמר לשד, אני מצווה לך שתצא החוצה. יצא החוצה מיד, יצא לה מהאצבע הקטנה, ככה מוצאים מהם דיבוקים גם, דרך אגב. והאצבע הקטנה, ואז ראו שהחלון מתפוצץ, יצא ממנה ואז התרפא. אמר לו המלך, כנס לגנזי האוצרות שלי, כל מה שיש שם אתה יכול להוציא. אמר לי, לא מעניין אותי מכסף, לא מעניין אותי מיהלום, לא מעניין אותי כלום. לקח את המגילה שהיה כתוב את כל הגזירות, קרא אותה לגמרי, והתבטלה הגזירה. ומספר את הגמרא, שבאותה תקופה ישבו שלושה אנשים, יהודה בן גרים, יוסי ורבי שמעון, וכל אחד התפאר מה עשו הממשלה, איך הם בנו קשרים, איך הם בנו מרחצאות. רבי יהודה התחיל להשתבח, יהודה בן גרים אמר להם, תראו איזה יופי עשו הממשלה.
יוסי שתק, לא אמר כלום. רבי שמעון ברוך הוא אמר, מה פתאום? כל הקשרים שהם עשו זה לא בשבילנו. לקחת מהם מכס, שווקים להושיב בהם זונות, וכל הדברים שהם עשו זה בשביל מרחצאות להתענג בהם, זה לא בשבילנו. שמעו את זה, יהודה מלגרים הלך ילשין עליו, מיד אמרו, נהרוג אותו. יוסי ששתק עם גללת ציפורי, יהודה ששיבח, התעלה לדרגה יותר גבוהה, ושמעון יהרג. אז הוא ברח למערה, 12 שנים, ברח בהתחלה לבית מדרש, אשתו הייתה מביאה לו אוכל ושתייה, אמר, בסוף אם יענו אותה, יתפסו אותה, היא תגלה, נשים דעתם קלה, היא לא יכולה לסבול. תגיד לאישה, עכשיו אני חונק אותה, עושה לה זה משהו, מי תגלה? אין לה כוח זה, בן אדם, יכולים לענות אותו, תראו אנשים בשביה, מוצאים להם את העיניים, שמים להם אורות, הם לא יגלו. הם אמרו, אנחנו חייבים לברוח, הם ברחו למערה 12 שנה, היו שמים את הבגדים שלהם בחוץ, נכנסו לתוך החולות, שהבגדים לא יתבלו, שבשעה שהם מתפללים, קמים, שמים את הבגדים, ונכנסים ללמוד תורה כל הזמן. ושמה נהיה להם נס, נבקע להם עץ שחרובים, ונהר, שיהיה להם מים לשתות, וככה הם התקיימו 12, אתה יודע מה זה שנה? הם נסו לראות חודש ועוד חודש ועוד חודש. הצער, המערה שהם למדו תורה בצער. כל התורה, התורה שהם התגלו באותה זמן. אי אפשר לתאר אותה, כל הסודות, אנחנו תכף נדבר על תורת הקבלה עכשיו. מה הם חידשו בעולם? איך שרבי שמעון בר יוחאי הפיץ את תורת הקבלה בעולם, וכתב את ספר הזוהר. אחרי 12 שנה הם יצאו מהמערה, הם פתאום התחילו לשרוף אנשים. בוא נה, איך אנשים עובדים פה? מה, אתם לא לומדים תורה? בום, צרף אותו, בום, שרף אותו. שצדיק מקפיד על מישהו יכול להרוג אותו. הרבה סיפורים על גדולי עולם, מקפיד על מישהו לא סיים שנתו. מישהו שלא זה, מקפיד, מרוב הקפידה של אותו חכם, אז גם תנאים יכול לשרוף אנשים, יכולים להחיות מתים. מיד יצא בת קול ואמרה להחריב את עולמי, יצאתם? מה זה, עולם כמנהגו נוהג, מה אתם באתם להחריב פה את העולם? תחזרו למערה 12 שנה. חזרו למערה 12 שנה, ואז אחרי 12 שנה הם יצאו בחזרה, שאליהו הנביא אמר להם שהקיסר מת, התבטלה הגזרה, והם יכולים לצאת, ואז כל מקום שרבי אלעזר פגע בו, היה שורף אש, רבי שמעון החיה אותו. הוא ראה איזה איש אחד רץ בערב שבת עם שתי הדסים. שאל אותו, מה אתה רץ? מה אתה? אז הוא אמר לו, למה אתה לוקח שתי הדסים? אמר לו, אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור. הרי בעשרת הדיברות הראשונות, זכור את יום השבת לקודשו. בדיברות השנייה כתוב שמור את יום השבת לקודשו. אחרי אנחנו אומרים זכור ושמור בדיבור אחד. שמיענו אל המיוחד. שגם אנחנו בזכירה, כגון שאנחנו זוכרים אותו על, בדברים, בתפילה, וגם שמור, שאנחנו שומרים את השבת. אמר לו, מה אתה רץ בערב שבת ככה? אמר לו, כנגד זכור וכנגד זכור, אמר, אשריהם ישראל, איך הם מדקדקים במצוות. עכשיו אני מבין, מה הנקודה שבכל יהודי? רבי שמעון בר יוחאי הגיע להכרה של להסתכל על כל המהות של כל יהודי, שכל יהודי ויהודי בוערת פה הנשמה. כל יהודי ויהודי יש פה את הניצוץ. אתה מסתכל על יהודי, תראה איזה רשע, תראה הוא אוכל פה, אוכל שם, מסעדות, הולך עם נשים, הולך זל, מחלל. למה אתה מסתכל עליו ככה? כי אתה מסתכל מבחוץ. אתה לא, אתה יודע כמה חסד הוא עושה? אתה יודע איזה, איך הוא טפל באמא שלו? כמה כסף צדקות הוא עושה? כל צדקה שהוא תורם לפה, תורם לשם, מקים מקומות. אתה לא מסתכל על הדברים הטובים שהוא עושה. אתה לא יודע אם הוא מונח תפילים בבית, אתה לא יודע מה המעשים שכל אחד. פושעי ישראל מלאים מצוות כרימון. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני מסתכל על כל אחד ואחד. לכן אנחנו אומרים, הוא ימליץ טוב בעדנו, אדוננו, בר יוחאי. ימליץ טוב בעדנו. מה זה ימליץ טוב בעדנו? אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין. אני אבוא לשמה, אני יכול לפתור את כל העולם. אם בני איתי, אני יכול לפתור את כל העולם, מעכשיו עד סוף העולם. ואם יותם בן עוזיהו איתי, אני יכול לפתור את העולם, מתחילת העולם עד סופו. אין גיהנום לאף אחד, כולם נכנסים לגן עדן. איך יכול להיות? איך יכול להיות? למה דווקא רבי שמעון? מה, שאר התנאים לא יכולים לפתור את כל העולם כולו מן הדין? אז הם מספרים, אומרים חז"ל, משל למה הדבר דומה? לאדם שהיה מלך, ויצא לחופשה, אמר לשתי העבדים שלו, אני רוצה שאתם תשמרו לי על הכרם. אתם לא נוגעים בשום דבר, אתם צריכים לשמור על... אחד מהם היה עיוור, ואחד מהם היה חירג. חירג זה מישהו שאין לו רגליים. חיגר, בדיוק. אמר, אני רוצה תשמרו לי על הכרם. הלך לאיזה חופשה, איזה שבוע,
הם רואים ככה, בוא'נה, העיוור לא יכול לראות כלום, אבל יש לו רגליים. החיגר לא יכול ללכת, אבל הוא רואה. אמר החיגר לסומה, אתה יודע, יש לי רעיון. אתה תרכיב אותי על הכתפיים. אני הולך, אתה הולך, אני רואה, אתה לא רואה כלום. אני אראה לך לאיפה ללכת, ככה תראה לאיפה הזה, ואנחנו נעביר אחד לשני, ונוכל. הם תוך שבוע חיסלו שם איזה כמה עצים, והמלך, אנחנו נגיד לו שלא קרה שום דבר, הוא מגיע אחרי שבוע, אמר לי, תגיד לי, אתה חיגר, אתה... איך, מי עשה את זה? אין לי מושג. אני שאמרתי, לא יודע מה קרה, אני לא... נראה לך שאני יכול ללכת לשם, תראה, אני לא יכול ללכת. בא לעיוור, אמר לו, אתה עשית? אמר לו, תגיד, אתה נורמלי, אני לא רואה כלום, לא רואה בכלל אותך. איך אתה רוצה שאני אלך? אמר להם, אה, ככה? שם את העיוור על החירג, שם את החירג על העיוור, ילביש אותו עליו, ודן את שתיהם במקחת. אומרת הגמרא וסנהדרין, לעתיד לבוא יבוא הנשמה לקדוש ברוך הוא, יגיד לה הקדוש ברוך הוא חטאת, תגיד לו לא, איך אני יכול ללכת לו? לא יכול ללכת לו, נשמה, לא יכול לעשות כלום. בא לגוף, אתה חטאת, אתה עשית עבירות, פגמת, עשית, לא עשיתי כלום. בא הקדוש ברוך הוא, מלביש את הנשמה בתוך הגוף, ודן את שתיהם בבת אחת. רבי שמעון בר יוחאי חידש הלכה. איזה הלכה הוא חידש? בעשותה, לגבי שבת, שאדם לא מתחייב שיעשה עד שתיים שעשרו הפטורים. אדם שעושה לבד, בעצמו הוא פטור. כתוב בעשותה. מה זה בעשותה? דווקא שאתה עושה בעצמך. אבל אם אתה עושה את זה עם מישהו, משל עכשיו גררת שולחן ברשות הרבים. עשית טלטול. המוקצה. רבי שמעון בר יוחאי אומר פטורים, שניים שעשרו הפטורים, למה? אני לא יכלתי להרים את זה בלעדיך, ואתה לא יכלת בלעדיי. אז כל אחד לא עשה פה עבירה מושלמת, לכן הם פטורים. אמר רבי שמעון בר יוחאי, שניים שעשרו הפטורים, ממילא הנשמה והגוף, שתיים שעשרו, כל אחד לא יכול לעשות בלי השני. לכן אני יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין. אני לפי השיטה שלי, שאנו גם כל הצדיקים יכולים, לפי השיטה שלי אני יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין, אבל יש יותר עומק. כיוון שאני מסתכל בכל יהודי ויהודי. אני מסתכל בדברים הטובים שיש בו. בניצוץ האלוקי שיש בכל אחד ואחד, ברצונות של כל אחד, בשאיפות שלו. באדם שמנסה, ועוד פעם על התפילה, ועוד פעם מנסה להתחזק, ועוד פעם מנסה לשמור, ועוד פעם נופל, ועוד פעם... מה, לא קל. אתה מנסה לשמור, אין איפה לאכול, אין איפה ללכת. שוכח להניח תפילין, שוכח פה. ואתה מנסה, עוד פעם, ועוד פעם, או, אני אבוא עכשיו לתפילה, או, אני אבוא לשיעור. אתה מנסה, אני עכשיו יכול לשבת... לראות טלוויזיה בבית, כמו איזה בלוק, 20 שעות, זז, כמו איזה פסל. אבל מה? סומר. עוצר הכל, ובא לשיעור תורה. בא להחיות, נכון? בא להחיות את הנפש על משהו לנשמה שלו. לכן, כיוון שרבי שמעון בר יוחאי מסתכל על כל יהודי, מסתכל על כל הניצות של הנשמה, האש הבוערת בכל יהודי, לכן הוא זכן שכל עם ישראל סביב למדורה. סביב למדורה להראות לנו, כמו שאנחנו עושים הילולה, מה אומרת? אלמה כבי הילולה דמיה. ומה בירובין? אומרת שהעולם הזה כמו הילולה. חול, חטוף ואכול, חטוף ושתה. מה בירובין ומדלת? מה זה העולם הזה כמו בהילולה? אדם נכנס לחתונה, התחיל לאכול, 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 תשמע, תבוא עוד שעה, שעתיים, מה, מי גמר לי את המנה? איפה הסלטים? איפה הזה? אתה יודע מה, לך תביא לי משם לחמניה. תחטוף, תחטוף מהבר, תחטוף מפה, משם. העולם הזה כמו הילולה, אתה לא יודע כמה זמן אתה פה. ואם עוד שבוע לא תהיה פה חס ושלום, ואם עוד שנה, יאללה, תחטוף כמה שיותר. הילולה, בן אדם מנסה לחטוף כמה שיותר. לקחת משהו הביתה, נכון? ההילולה שאנחנו עושים לכל צדיק וצדיק, זה הילולה, מה אני יכול לקחת ממנו? מה אני יכול לקחת מרבי שמעון בר יוחאי? כשאני מסתובב מסביב למדורה, מה אני יכול לקחת לעצמי? איזה דבר טוב אני יכול ללמוד ממנו? איך להסתכל על כל אחד? לא להיות צר עין לכל אחד. רבי שמעון בר יוחאי שגילה את הזוהר, וגילה סודות אלוק, סודות הבריאה, כל סודות היקום, הכל בתוך הזוהר. עכשיו אנחנו נדבר על תורת הקבלה שהוא חידש, והפיץ אותה לכל העולם, שעד עכשיו זה הכל היה מוסתר, לא העבירו את זה לכל אחד ואחד, אבל רבי שמעון בר יוחאי רצה ללמד אותה לא להיות צר עין, תלמד גם לשני, שהשני גם יהיה לו פרנסה, יש לו חנות זה, והחנות הזאת יותר טובה, הוא עושה מבצעים יותר טובים, השני למה זה ככה, השני ככה, וכל מדברים אחד על השני, צרו אותה, למה אתה צר עין? אתה רוצה שגם יצא להיות צר עין? למה להסתכל על השני בדברים הלא טובים שבו הוא ככה גנב, והוא לוקח ממנו, והוא גנב מהמעביד שלו, והוא הגזלן, והוא רמאי, והוא... למה?
תסתכל על כל הנקודה של יהודי ויהודי. תסתכל, גם לך יש בעיות, גם לך יש דברים שאתה לא מקפיד בהם טוב. גם אתה לפעמים נופל בכל מיני דברים, אז מה? להסתכל על הנקודה של כל יהודי ויהודי. שאנחנו מסביב למדורה רוקדים, תסתכל אני גם כן אש, מלשון לא להתייאש. לא להתייאש כמו רבי עקיבא שהפיץ את התורה. שהאש הזאת שאנחנו מדליקים, זה בזכות התורה שרבי שמעון בר יוחאי הפיץ באותו יום. לכן אנחנו רוקדים סביב למדורה. אבל לחשוב, כמו שרבי שמעון בר יוחאי ממליץ טוב בעדינו, כל אדם שמסתכל טוב על השני, גם כן משמיים. כל המרחם על הבריאות, מרחמים עלינו משמיים. כל מי שדן את השני לקו זכות, הוא תשמע, הוא לא מגיע לתפילות כבר חצי שנה. טוב, אולי באמת הוא עוזר לאשתו בבית. אולי הוא באמת מניח תפילים כל יום. הוא השני לא מקפיד כך וכך, הוא לא מקפיד על זה, הוא לא מקפיד על אוכל כשר. תשמע, אולי אתה לא יודע, אולי הוא עושה דברים אחרים שאתה לא עושה. תסתכל על נקודות שכל היהודי ויהודי. רגע שאנחנו נעשה ככה, אנחנו נרבה באהבת ישראל. ורבי שמעון בר יוחאי, באותה תקופה שהוא למד במערה, זה, הוא חידש את תורת הסוד, שזה תורת הקבלה. מה בעצם תורת הקבלה? שאנחנו הרבה פעמים שומעים על כל מיני דברים, על קבלים, על מקובלים, על קמיות, קבלה מעשית. האם שייך בדורנו באמת קבלה מעשית? האם באמת מישהו יודע קבלה? שכל המקובלים זה רק בבבובה, והמקובל סגור כעת לרגל תיקון, ועושה כל מיני קשקושים, והוא לא יודע בכלל מה אתה עובר ולא יודע כלום, סתם... הכל המסחרה שעושים היום. אבל אם נתבונן באמת בדבר פלא, שבתורה שלנו, שאי אפשר להסביר את זה בשום ספר אחר, זה אחד ההוכחות שהתורה לא יכולה להיות נכתבה על ידי בשר ודם, רק תורה אלוקית מהקדוש ברוך הוא. ספר של ילדים, תן אותו למישהו פיזיקאי או מישהו חכם, אגיד לך מה אתה מדבר, שתו את הסיפור... ילדודס, מה אתה מביא לי את זה? אתה מביא ספר פיזיקה לילד, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו, תביא את זה למי שמנסים, לא יודע, לא מבין בזה. אבל התורה, אתה יכול ללמד אותה גם לילדים, גם למדעים, גם לאנשים מבוגרים, גם בפשט, גם בדרש, גם ברמז וגם בסוד. כל כך הרבה דרשות וכל כך הרבה רמזים, וזה גימטריות ופירושים וכל כך הרבה רבדים ועוד יותר לעומק, ואז תסביר על פי זה, ומה זה אברהם אבינו, מה זה יצחק אבינו, מה הם עשו, מה זה כל הזיבורים, איך כל אחד גלגול של זה, ומה הוא בא לתקן, וכל מיני דברים. לכן, תורת הקבלה באה ללמד את כל הסודות של היקום שיש בבריאה. כל הסודות שיש בגוף האדם, כל הסודות שיש בהיווצרות הבריאה, באוויר, חול, מים, שמש, ירח, אור, כל דבר שפועל. ולכן, סודות הקבלה לא נתנו לכל אחד ואחד. אלא רק למי באמת כתוב שאחד התנאים ללמוד קבלה, לא כמו שהיום יש קבלה לעם וכל מיני אנשים חילונים ואנשים רבנים שמפיצים קבלה, עזוב, אל תניח תפילין, אל תשמור שבת. יש לי דוד שהוא חילוני והוא לומד כל שבוע קבלה. והרב אומר להם, עזבו, אתה יכול להישאר ככה, אתה יכול ללמוד קבלה, זה לא משנה. מלמדים אותם 10 ספירות, מה כל ספירה אומרת, מה כל דבר ומה העולם נמצא. מדונה. כל מיני, כן, כל מיני, אפילו גויים לומדים. קבלה, קבלה סנטר. ולכן, הם אין להם מושג מה זה קבלה, השתמשו בזה כל כך בזולות. אבל אחד התנאים לדעת, אחד התנאים לדעת קבלה, זה רק מי שמילא כרסו שעשו פוסקים. אדם רוצה לצקת עכשיו תקרה. בא לצקת תקרה, בא אליו, כמובן תגיד את המשוגה, עוד לא בנית את הבית, מה אתה רוצה לעשות את התקרה? תבנה את היסודות, תבנה את הבית, הקירות, אל תשים תקרה. אדם ישר קופץ הקבלה. אדם ישר קופץ לכל מיני סודות, תגיד כל מיני דברים. תלמד ש"ס, פוסקים, תלמוד, משנה, הלכות, גמרות, תמלא את עצמך בתורה, אז תוכל לרדת, קודם כל את הפשט של הדברים, אז תוכל לרדת להיות יותר עומק, לדרש, לסוד, ליותר עומק. אבל מי שלא מילה, ישר זה, הוא לא מבין בכלל מה הוא מדבר, הוא מתחיל להגיד לי כל מיני דברים, תשמע, זה ספירת הוד, וזה מלכות, וזה זה, והמצווה הזאת שאתה עושה פועלת ככה, אמרתי לו, אתה בכלל לא יודע מה זה המצווה, ומה זה ההוד, ומה זה המלכות. אין לך מושג. אבל אחד הדברים, שגם כן לאדם שלומד קבלה צריך לדעת, זה צריך לשמור את עצמו בנקיות, צריך לשמור את עצמו בקדושה, בקדושה בטהרה, לשמור על העיניים שלו, לשמור על הברית שלו, לשמור על הפה שלו, מה הוא אוכל, מה הוא מסתכל, לשמור על התאוות שלו, רק בן אדם קדוש יכול ללמוד קבלה ולפעול עם את הדברים.
הרי על ידי סודות הקבלה, האדם יודע את סוד האותיות, יודע לצרף אותיות, יכול לעשות קבלה מעשית. אדם יכול לעבור דרך קיר, יכול לעבור מדינה למדינה בלי מטוס. יכול לדעת מה קורה במדינה אחרת בלי להיות שם מעולם. תכף אנחנו נבנה את הדברים. באיפה בעצם התחילה הקבלה? האם רבי שמעון בר יוחאי המציא את הקבלה? או כבר לפני כן הקבלה הייתה בעולם? איפה, מה? התנאים והמוראים שהיו, תנאים שהיו לפני רבי שמעון בר יוחאי. רבי עקיבא ידע קבלה? כל התנאים שהיו לפני כן. רבי יוחאי מזכאי, כל הזוגות שאמרנו שבמשנה באבות, שהיו הלל ושמאי, שמאי ואבטליון, הם ידעו קבלה. יהושע, כל הנביאים. משה קיבל תורה מסיני ומסרה לשוח, משה רבינו ידע קבלה. למה דווקא מייחסים את זה לתורת הקבלה לרבי שמעון בר יוחאי? אז באמת מי שלא יודע, הקבלה התחילה כבר מאברהם אבינו. אברהם אבינו יש ספר שנקרא ספר יצירה, שהוא מיוחס לאברהם אבינו. שהוא נמסר לאברהם אבינו, הוא עדיין לא הודפס בזמנו, אבל הוא היה ידוע רק למי שהיה שומר ומי שראוי, היה מעבירים לו את זה מדור לדור. מאיפה אברהם אבינו קיבל את זה? משם ועבר. נוח, היה איש צדיק היה בדורותיו, הרי היה מאדם ועד נוח, כולם מרושעים. נוח קיבל את ספר היצירה, העביר את זה לשם ועבר, שהם פתחו ישיבה. אברהם אבינו היה מצאצאי עבר, לכן כתוב אברהם העברי. הוא בא מעבר, והוא היה היחיד שהיה את כל העולם מצד אחד, והוא מעבר של הצד השני. והוא... הספר הזה מיוחס לאברהם אבינו, שהוא הפיץ אותו הלאה. בזמן של נוח עוד ידעו את ספר היצירה. הרי אז שהיה דור הפלגה, רצו להילחם בקדוש ברוך הוא. בספר היצירה יש שם את כל סודות הבריאה. זה כמו בנשא לאדם, יודע את קוד של תוכנה. יש לך תוכנה, אתה משתמש בה לפה, לשם מוחץ. אתה יודע את הקודים שלה, אתה חבר שמתכנת אתרים. נכנס לכל אתר, יכול לשנות לו פתאום את הזה. משנה לו כל מיני דברים. אתה יודע את הקוד, אתה יכול לשנות את הכל. בן אדם יכול לברוא בן אדם. מספר את הגמרא בסמך זין עמוד ב' בסנהדרין. רבא בר הגברא. מה זה רבא בר הגברא? רבא, אחד מהמוראים, שמה יוסי? ברא בן אדם. סאצ'יק, ספר יצירה, ברא בן אדם. נכנס לבן אדם לבית מדרש, שואלים אותו, תגיד לי מי אתה? לא מדבר. באמת הגולם מפראג, המהר"ל מפראג, לפני 300 שנה. גם כן, ברא בן אדם שהיה גולם מפראג. לא יכל לדבר, גם כן ברא אותו בספר יצירה. לא לפני אלפי שנים, לפני 250 שנה. רבא בר הגברא. בא לבית מדרש, שאלו אותו, למה אתה לא מדבר? אתה מרבא מה... הוא יצר אותך בטח, כי הרי אם הקדוש ברוך הוא לא בורא לו את כוח הדיבור, ויפח באפם נשמת חיים, שזה רוח ממללה, זה כוח הדיבור. אמר לו, תחזור לאפריך. תחזור להיות אפר. עשה אותו נהיה אפר בחזרה. ספר את הגמרא שתנאים היו כל ערב שבת בוראים בספר יצירה עגלה טילטה, עגלה משולשת, שהיו אוכלים אותה. בגלל שבוראים אותה בספר יצירה לא צריכה שחיטה, כי לא נבראה בדרך הטבע. והגמרא אומרת, לולי אבונותיכם, כי אבונותיכם הבדילו ביני או ביניכם. איבאו צדיק אלה מברי אלמה, יחלו. אם הצדיקים רוצים לברוא עולם, יכולים. למה? כי אם אתה יודע את סודות הבריאה ואת צירוף האותיות, הרי גם כן בצלאל, שבנת המשכן, עשה את צירוף האותיות. בצלאל, בצלאל היית, ואיך הוא יודע את סוד האותיות? למה קראו לו בצלאל? בצלאל היית? יודע את סוד האותיות. אולי פעם נמסור איזה שיעור מה סוד האותיות, מה כל כוח של אות משפיעה בעולם, על כל שם של בן אדם, מה היא משפיעה בו בכל החיים שלו. אבל, ככה מספרת הגמרא, הצדיקים בעצמם יכולים לברוא עולם. כי רק הבנותיכם הבדילו ביני וביניכם, אמר הקדוש ברוך הוא. אתם, כל בן אדם יכול, אדם לא משתמש ב-5% מהכוח שלו. מה אנחנו עושים? מוכרים, אוכלים, ישנים. כלום אנחנו לא עושים. אתה יודע מה הבן אדם יכול לעשות? יכול לברוא הכל, יכול לעשות הכל. תראו מה צדיקים. ראו מסוף העולם הצפוע, בבסלי ראה, מעבר לקיר מה קורה. ראה במקומות אחרים. במדינה פלונית, אמר איפה נמצא בן אדם פלוני, עד היום יש צדיקים כאלו. סיפר לי סבא של אשתי שהוא יודע איך לה... על פי הרמב"ן, הרמב"ן גם כן היה מקובל, איך להיות רואה ואינו נראה. אתה יכול לראות, אבל אתה יכול להיות אינביזיבל. לא נראה. רק זה סכנה. מה? דניגין. רק זה סכנה שאתה לא יודע איך לחזור בחזרה. לכן, עדיף שלא להתעסק בזה. מכיר אנשים שעושים את זה. יש בן אדם שיכול לטוס
להיות במדינה אחרת, כמו שהגמרא מביאה בגיטין. שאל אותו, איך הגעת לפה? אמר לו, על ידי שם. אמר שם קדוש, הגיע למדינה אחרת. זה היה מאוד נפוץ באז בתקופה. הספר יצירה, אז בזמנה, בזמנו, לכן, כשדור הפלגה רצו להחריב את העולם, אמרו, אנחנו נבנה מגדל גבוה, יעלה לשמיים, ראה הקדוש ברוך הוא, בונר, עכשיו משתמשים בסודות היצירה, הם יכולים להחריב את העולם. אני נתתי להם את הסודות האלו, מה אני אעשה? אני אבלבל את שפתם. ברגע שאני אבלבל את השפה, הוא לא יודע לקרוא, הוא לא יודע את האותיות, האותיות שלו משתנות. הכל משתנה, מה יבדל לבלבל שפתם? למה הקדוש ברוך הוא לא הרג אותם? מה, באים להילחם, חושבים שילחם, הקדוש ברוך הוא, תבנה מגדל גבוה, טיל, מה אתה יכול לעשות? בלה לצפתם, בן אדם שוודי בא לשני, אומר לו, חווה שליש, הוא אמר לו, פרמצ'קי, מה... ניפה נימאיה. כן, בדיוק, מה, זה הרוסי, זה שוויצרי, זה רוסטל. מגדל בבל. אמר הקדוש ברוך הוא ל-70 מלאכים של מומונים על אומות העולם, תרדו ותבלבלו את השפות. ככה שהם לא יכולו להשתמש בזה. רע השם ועבר שהם לא יכולים, אמרו, אנחנו נעביר את זה רק לאברהם אבינו שהוא היה ראוי שיכול לקבל את ספר היצירה. אברהם אבינו מסר אותו ליצחק אבינו, יצחק אבינו מסר אותו ליעקב. ספר היצירה, את כל הסודות, יעקב למי הוא מסר אותו? לשבטים. לכן יוסף הצדיק היה צעיר, רואה אותם אוכלים בהמה עבר מן החי. ויבא דיבתם רעה אל אביהם. איך הם אוכלים עבר מן החי? הוא לא ידע שהם יצרו את הבהמה מספר יצירה. הוא לא ידע יוסף. והם היו משתמשים בזה. ככה מדור לדור העבירו את זה רק ליהודי חן ורק לאנשים ששמרו. מדור לדור, ככה זה לא התפרסם. כשהגיע רבי שמעון בר יוחאי, התחיל להפיץ את תורת הקבלה, כתב את ספר הזוהר, והוא שבו יש את כל יסודות הבריאה, כל היווצרות היקום, כל הגלקסיות, כל מה שיש בעולמות אחרים ש... בסוהר, היום במדע, אומרים לנו שהעולם הוא עגול. לפני 2,000 שנה, 3,000 שנה כבר אמר רבי שמעון בר יוחאי, שהעלמא ככדור, העולם הזה כמו כדור, אלה למעלין ואלה לתתאין, אלו למעלה ואלו למטה. וכשהם הולכים למעלה, הולכים למעלה, וכשהם הולכים ככה, והם לא נופלים, אפילו שהם הולכים הפוך. לא אנשים בארץ, הם הפוך, באוסטרליה, במקום אחר, בהונג קונג. פה יום ופה לילה, אומר הזוהר. יש מקומות והוא מעולם לא היה שם. באמריקה, רק קולומבוס גילה את אמריקה לפני 500 שנה, איך ידע לפני 2,000-3,000 שנה ידע? הכל כתוב בזוהר. אנשים גילו כל מיני דברים מדהים. אפילו אומר הזוהר, יש מדינות שיש בהן רק אור. יש מדינה כזאת? רק אור. רק שעה אחת לילה. איזה מדינה? פינלנד? רק אור. ויש מדינות שיש בהן רק חושך. אבל בקושי יש בהן אור. יש בעיות בתפילה. אם אדם מתפלל ערבית, שחרית, איך? השקיעות, איך? אבל כך כתב הזוהר כבר לפני... גם לפני כל כך אלפי שנים, הכל כתוב בזוהר. ולכן... זה עבר מדור לדור אחר, רבי שמעון בר יוחאי, היה את הרמב"ן שהיה מקובל ללקי, שהוא גם כן התעסק בתורת הקבלה, ואחרי זה יש לנו את האריזה, לארי הקדוש, שהוא חיבר את כל החיבורים שכתב מערכו התלמיד שלו, שהוא באמת הפיץ את כל תורת הקבלה עד דורנו היום, שהוא כתב את סוד הגלגולים, שאר הכוונות, כל כוונה וכל משפט שאדם אמר, ברוך אתה השם, מה זה השם? איזה ניקוד, תראו בתפילה אפילו, שאנחנו אומרים ברוך אתה השם, בניקוד בהשם, יש חיריק, יש סגול, יש קמץ, כל השם יש לו צורה אחרת, כל ניקוד יש לו משהו אחר שמשפיע. כל התפילה עצמה שתקנו לנו אנשי כנסת הגדולה, זה הכל על פי הקבלה. זה הכל מפתחות הפרנסה. אדם חושב, מה אני מצליח אם אני מתפלל? אבוא למניין. אני אגיד, אבל בוא נשאר, תן לי פרנסה, בוא נשאר, תן לי רפואה. בתוך סודות ה-18, בברכנו השם אלוקנו, מאושר מתנות ידיך, תכוון. אתה יכול להגיד גם במילים, אשר בוא נשאר, תן לי פרנסה. סוף כל תפילה ותפילה, ברפאנו. רפואה, בכונן הדעת, ריבונו של עולם, תן לי דעת. תן לי דעת להבין מה אני עושה פה בחיים. תן לי דעת להבין מה משמעות של תורה, קיום תורה ומצוות. תן לי דעת נכונה, אדם בלי דעת. אין, לא מבין, לא יודע. אתה מדבר איתו, כמו ילד, אתה אומר לו, קח $1,000,000, או סוכריה, אין לו דעת. הוא מעדיף את $100 בחנות מאשר לבוא לתפילה. הוא לא, אין לו דעת, הוא לא מבין מה זה השכר, אנחנו לא מבינים. מה זה השכר הנצחי
שאי אפשר בכלל לתאר, נצח נצחים, כל מצווה שאדם, אין לנו דעת מה זה ציצית שאדם לובש, כל דקה ודקה זה, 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 זה דאורייתא, כל דקה ודקה אתה עושה מיליון מצוות, כל תורה שאתה לומד, כל פרק תהילים שאתה אומר, אתה לא יודע מה זה כל מילה, אין לנו דעת, אנחנו מעדיפים לעשות עוד 100 דולר, אתה רואה את זה מיד, עוד 200 דולר, עדיף ללכת בשבת ולא לבול, אין לנו דעת, תתפלל חולן הדעת, הכל על פי סודות הקבלה, אבל יותר מזה, מה התחדש בתורת הקבלה? בתורת היסוד, בתורת הסוד שיש לנו. הרבה דברים שהיום גילו אותם במדע, והרבה אנשים חושבים שזה סותר לתורה שלנו. והרבה דברים שלא כתוב בתורה התגלו בתורת הקבלה. כמו אחד הדברים המפורסמים שיש היום זה גיל העולם. איך על פי המדע גיל העולם הוא 15 מיליארד שנה, והיום גיל העולם לא עולה בקושי 5,000 שנה, 5,775 שנה. איך זה יכול להיות? וגם כן הזוהר מתייחס לזה. סתם שתדעו איך זה יכול להיות בכלל. הדבר הזה, היום שמחשבנים, הסטטיסטיקות שמחשבנים כל מיני דברים, היווצרות של כל מיני דברים, חשבנים ככה וככה, גורם לזה לקרות כך וכך שנים, אז כמובן שאנחנו כבר, כתב אחד הפיזיקאים, שבכל 100 שנה יש התווצרות של, של, של שכבה דקה של אבק שיש בעולם. כל 100 שנה. אחרי זה כמה מאות שנים, אתה תראה כבר מתחסה איזה מדרגה, מתחסה איזה משהו. אתה לא שם לב לזה. אבק, אבק שיש בעולם. חשבו הפיזיקאים שכל אבק שיש, יש מקומות שיש בהם כל כך הרבה, אם זה כל 100 שנה כל כך הרבה אבק, תחשבן כמה מטרים, זה 15 מיליארד שנה. אם יש כל כך הרבה דינוזאורים, כל מיני בעלי חיים שמצאו אותם קבורים עמוק עמוק באדמה, זה כמובן העולם 15 מיליארד שנה, ולא מבינים שזה, שזה בכלל, א', זה לא נכון, כי אז שהקדוש ברוך הוא ברא בבריאת העולם, זה מאמר מוזכר, אני רק נוגע בנקודה הזאת, בבריאת העולם שהקדוש ברוך הוא ברא את הדינוזאורים, וברא כל מיני דברים שיש, שאין אותם היום, כמו הראם, הכחיד אותם, ראה שהם ענקיים ויכולים להחריב את העולם, הכחיד אותם במבול. וכשהקחיד אותם המבול, שאז שהקדוש ברוך הוא ברא את הבהמות, באיזה גיל הם היו? האדם הראשון, באיזה גיל הוא היה? איזה גיל הוא היה? הוא היה תינוק? לא. נולד כבר בגיל 40, בגיל גבר, בגיל 20. העצים שהיו שם, איך העצים שהיו בגן עדן נבראו? מה, לוקח שנים עד שעצים? שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו כבר מוכן ומושלם. אין במדע חוקרים העץ הזה, או הטבע הזאת, או העצם הזאת, לפני מיליארד שנה. הקדוש ברוך הוא ברא את זה בין אלפי שנים. לכן אין סתירה בין המדע לבין העולם. אבל בזוהר כתוב, באמת, אחד הדברים, שאיך שהעולם נברא, איך שהעולם נברא, הקדוש ברוך הוא רצה להיטיב, ורצה לצמצם את האור שלו, שמהאור שלו הוא ייטיב לנו. לכן הוא ברא את האדם, כמו שהסברנו, ברא את הנשמות בעולם, ואז האדם הראשון חטא, וכל הנשמות התפזרו בעולם, היה, אני אומר את זה בקצרה, אומנם זה יותר בהרחבה, נרחיב פעם, אור שנקרא אדם קדמון, עולם שנקרא אדם קדמון, שמשם יש עולם האצילות, שהוא עולם זך ונקי, כמו העולם שלנו, אבל הכל ברוחני, ומשם עולם הבריאה, ומשם ירד לעולם היצירה, ואחרי זה עולם העשייה, שזה העולם שלנו, שזה נהיה יותר ויותר גשמי. מהקדוש ברוך הוא ברא יש מאיים. כל העולם הזה יש, נתן לנו להבין שהעולם הזה גשמי, אפילו שאנחנו ביטול עצום, ואנחנו כלום אפס אפסים, והעולם הזה גם כן אפס אפסים, הבל אבלים, נתן לנו להבין ולחוש, כאילו הנה אני עכשיו מגיע, זה דבר גשמי. אבל הכל יהי אור. הקדוש ברוך הוא אמר יהי אור. במילים האלו יהי אור, בצירוף האותיות שהקדוש ברוך הוא צירף, בעשר ספירות שהעולם נברא, ככה הוא ברא את העולם. וצמצם את האור שלו עד שהגיע לעולם העשייה. משל, אבל כשהקדוש ברוך הוא ברא את האור, הקדוש ברוך הוא ברא אותו, ראה שאין העולם יכול להתקיים באור שלו, גנז את האור הזה לצדיקים. מה זה האור הזה? האור שאנחנו רואים היום, זה לא האור שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה חלקיק מן האור, שבא לנו היום יש בעולם אור. אבל באמת הוא גנז אותו לצדיקים, אם היה לנו היום את האור של הבריאה, בן אדם יכל לראות מסוף העולם עד סופו, הכל יכול לדעת. יכול לדעת מה קורה במדינה אחרת, ולכן הוא גנת אותו לצדיקים, שהצדיקים יכולים,
שהצדיקים יכולים לראות מסוף העולם עד סופו. אבל הקדוש ברוך הוא ראה, גנז אותו לצדיק. באור, איזה תכונות יש באור שאין בדבר אחר? אם אתה מסתיר את האור, לוקח מנורה, מסתיר אותה, האור נעלם. יש אור בחוץ, אתה סוגר את הווילון, נהיה חושך בחדר. מה קרה? אין אור? הוא נעלם. לעומת זאת, כיסא, עכשיו תכסה אותו. עדיין יש את הכיסא שם, לא נעלם הדבר הגשמי שבו. אתה עוקר פרח מהאדמה, הוא לא נעלם. אפילו שהפסיק את החיות שלו, הוא לא נעלם עדיין, עד שהוא ינבול, עד שהוא יתייבש, עד שהוא יתפורר וילך. אבל עדיין יש לו ממשות. באור יש תכונה שאין בין שום דבר אחר. לכן, גם כן אחד הדברים שיש במהירות האור, אדם שנוסע במכונית, למשל ב-40 קמ"ש, והשני ב-60 קמ"ש, הוא תמיד רואה שיש הפרש בינו לבין חברו כמה? 20. 20 קמ"ש. אם המכונית הזאת תיסע על 100,000 קמ"ש, האור הרי המהירות האור 300,000 קמ"ש. המכונית הזאת תיסע 100,000 קמ"ש, והאור במהירות של 300,000 קמ"ש, לא יהיה פער ביניהם. תמיד האור יישאר באותו נקודה. זו תכונה שאי אפשר להסביר אותה מדעית, ואי אפשר להסביר אותה על עולם הפיזיקה, אבל ככה זה התכונה של האור. בתורת הקבלה כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם על פי האור. כל התהוות הבריאה מושתתת על ידי האור שהקדוש ברוך הוא משפיע על העולם כל רגע, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. משל למה הדבר דומה? אני עכשיו בורא שולחן. כן? בן אדם, אז הוא, בן אדם יצר שולחן. לפני 20 שנה. האדם הזה נפטר, הלך לעולמו. השולחן הזה קיים עדיין? הוא לא קשור למי שיצר אותו. העולם הזה, כל עוד שהוא לא מקבל את האור מהקדוש ברוך הוא, רגע, רגע, העולם הזה נהפך לטוב עבור. על זה תבינו מה שכתוב. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. מה שייכות? אם אדם מפסיק ללמוד תורה רגע אחד, אם העולם מפסיק רגע אחד מלימוד תורה, העולם נחרב. איך יכול להיות? מה שייכות? מה, העולם לא יכול להתקיים? ברת את העולם. הנה הוא מתקיים, הכל... אתה חושב שהפרח והעולם והאוויר והשמש, הכל כרגיל והזמן עולה כרגיל. אתה לא יודע שזה כל יום ויום התחדשות מחדש, כל יום זורם. אנחנו חושבים שהאור הזה דולק. לא, אם אתה לא תחבא את המתג, לא יזרום. כן? לכן, על פי זה תבינו, לפעמים בן אדם מקבל מכות, מקבל צער, מקבל איסורים, לוקחים פרנסה, לא הולך לו פה, לא הולך לו שם, מרגיש חושך, אין, מרגיש ריבונו שלא מתרחקת ממני, מה קרה? מה קרה? למה עשית לי את זה? אתה לא אוהב אותי? אבא, לא אוהב את הבן שלו, למה אתה עושה לי ככה? הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. לכן הקדוש ברוך הוא עשה את האבות הקרים, את האימהות הקרות. מה, שרה לא היה לו ולד, אברהם אבינו לא היה לו ולד, יצחק אבינו היה עקר, רבקה היה צריך להתפלל, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? מה, הם צדיקים, למה לא יכול לתת להם? התאווה לתפילתם. הקדוש ברוך הוא מתאווה, כי הקדוש ברוך הוא צריך את התפילה שלך? מה הוא רוצה? למה הקדוש ברוך הוא נותן לך מכה כדי שתזעק? איה, כואב לי, איה, ריבונו של עולם, נמאס לי, אני רוצה לצאת מהמקום שאני נמצא בו, נמאס לי כבר מהמצב שאני נמצא, אני רוצה לצאת מהבעיות שלי, אני רוצה לפרוח, רוצה שתיתן לי פרנסה, רוצה שתיתן לי חיים טובים. למה הוא רוצה שנתפלל אליו? כי התפילה זה חיבור לקדוש ברוך הוא. הלימוד תורה זה התקשרות לקדוש ברוך הוא. הוא רוצה שתתחבר לאור. ממילא אתה מחובר לאור, אתה יונק מהשפע האלוקי, ממילא רק אתה תרוויח מזה. ברגע שבן אדם מתרחק מהקדוש ברוך הוא, אין, הנתק. התנתקת מהשפע, התנתקת מהצינור, איך אתה רוצה את זה? שהצינור פה, מה אתה בכלל פה? עשית איקס על, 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 על המסגרת שהקדוש ברוך הוא אמר לך לחיות פה ואתה לפה. הקדוש ברוך הוא נותן לך מכות, נותן לך פה ושם, שיתקרב. הנה, רוצה שתתחזק, רוצה להתפלל אליי. מי שאתה מתפלל, תיונק מן האור. לכן כל הבריאה כולה מהאור שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם. ולכן, אדם חושב שהוא פועל ועושה משהו פה בעולם הזה, זה לא משפיע. אבל כל פעולה ופעולה שאתה עושה זה פועל בעולמות עליונים. כל עם ישראל ערבים זה לזה. לכן הרבה דברים שאנחנו לא מבינים היום מה שקורה בעולם, זה הכל כבר, הכל מלמעלה. כתוב דע מלמעלה ממך. מה זה דע מלמעלה ממך? לא רק תדע מה שהקדוש ברוך הוא מלמעלה, כל מה שבא מלמעלה זה ממך. זה ממה שאתה עושה, בא לך מלמעלה, כשאתה פועל פה, זה מה שפועל שם, אתה מתחבר יותר לצינון, אתה מקבל שפע. ולכן, הרבה דברים בתורת הקבלה, שאולי נרחיב את זה בזמן אחר, אבל הרבה דברים שיש בתורת הקבלה שלא מובנים לנו, וכל מיני דברים שאנשים היום הפכו את הקבלה למסחרה, וכל מיני דברים, אבל צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וצריכים לדעת בדיוק את כל הסודות היקום, וכל סודות הקבלה, וכל מה שהעולם מושתת על פיו, והאור שהקדוש ברוך הוא
גנז אותו, זה קנוץ בתוך התורה. אדם לומד תורה, רואה את האור, רואה את השפע, מתחבר, הנשמה שלו מתחברת. הנשמה שלו זועקת, הנשמה שלו מגלה דברים, צדיקים רואים, כל מיני דברים שאנחנו לא רואים, צדיקים אמיתיים ששומרים על עצמם. שהקדוש ברוך הוא, ככה הוא ברא את העולם. ולכן, אנחנו ביום ל"ג בעומר, שיתחדש כל השפע הזה, וכל הסודות הבריאה וסודות היקום, וכל מה שיש בתוך הקבלה, פתח רבי שמעון ואמר, רבי שמעון ברוך חי, שגילנו את ספר הזוהר, וגילנו את כל הקבלה, ולכן אנחנו שמחים ביום הזה, מדליקים מדורה, שזה האש שבוערת, שזה האש התורה שמאירה לכל העולם, זה האש שבכל יהודי ויהודי שיכול להתחבר. ביום הזה כתוב שאדם, יש כל כך הרבה סגולות ביום הזה, שאדם שמתפלל בזכות, צריך להדליק נר מחר, או היום בלילה כבר, בזכות התנא האלוקי רבי שמעון ברוך הוא, תעזור לי, למצוא פרנסה. למצוא פרנסה, כי זה השפע שיש ביום הזה, בזכות רבי שמעון ברוך חי. האדם שרוצה להיפקד בזרע של קעמה, כתוב בספרים, אם הוא הולך לקבר של רבי שמעון ברוך חי, ומתפלל, יפקד בזרע של קעמה, אם יקרא לבן שלו שמעון. כך כתוב. וגם אם הוא לא יכול לקרוא לבן שלו שמעון, שהבן שלו יהיה בן שלוש, יבוא ויגזור לו בחלקה, כך כתב האריזל, בקבר של רבי שמעון ברוך חי, גם מי שלא יכול לפחות להדליק נר, להתפלל גם סגולה למציאת דירה, אדם שאין לו דירה, אדם שאין לו איפה לגור או לא קנה דירה, רבי שמעון ברוך חי נודד ממקום למקום. לכן להתפלל ריבונו של עולם בזכות הצדיק רבי שמעון ברוך חי, אני רוצה לקבל דירה. שכתב אבני יששכר, אבני יששכר כתב שביום הזה זה, אי אפשר לתאר את היום הזה.